אוקיי, אז בוקר טוב ושלום לכולם, שמי טל חציון. קודם כל אנחנו שולחים חיבוק חזק וגדול ותנחומים למשפחות הנפגעים. במקרה של אזעקה אנחנו נעצור למספר דקות ונשוב. אנחנו מאוד נרגשים לפתוח את הוובינר לעשור שוק הביטוח והפנסיה בישראל. אנחנו נרגשים מאוד כי איתנו על הקו יש מעל 350 משתתפים מכל התפקידים בשוק הביטוח והפנסיה בישראל. ונשארים בעקפים. דוקטור משה ברקת, הממונה על רשות שוק ההון ביטוח וחיסכון, שביקש לומר מספר מילים בפתיחה, נאלץ בשל האירועים להתעכב מעט. הוא יצטרף אלינו לקראת תומו ולומר מספר מילים. אנחנו מקווים שהוא יצליח. כבכל שנה לאחר סיום עונת הדוחות הכספיים, אנחנו היינו מפיצים לשוק חוברת, שהיינו מרכזים את תוצאות הפעילות של השנה החולפת. השנה החלטנו לעשות משהו שונה, גדול יותר, פיתחנו את הכלי שנקרא UI Insurance, כלי דינמי שיכול לפלח ולנתח את החברות על פי שנים ועל פי המגמות. אנו מודעים לעומס הנתונים והמצבים שהתייחסו אליהם בשעה הקרובה, ולכן אנחנו בשתי דקות הקרובות אני אעביר את השרביט למשה באבא, מנהל בכיר אצלנו באשכול, שהגה את רעיון הכלי, ניתן לכם הסבר קצר על מנת שיהיה לנו יותר נוח בהמשך. בבקשה, משה. אז מדובר בכלי וובי שפיתחנו ב-Power BI של מייקרוסופט. מאחורי כל הדשבורדים שתראו בהמשך הוובינר, קיים בסיס נתונים שבנינו בתוכנת R בעצם בקוד. אני חייב לציין שכל דשבורד שבנינו עורר אצל האשכול המון עניין ומחשבה, ולכן החלטנו, כפי שטל ציין, להרחיב את הניתוחים הרבה מעבר למה שעשינו עד היום. במהלך הפיתוח וההקמה של הכלי, הבנו מהר מאוד שהיכולות והכלים הטכנולוגיים שפיתחנו ישנו מקצה לקצה את התהליכים שקורים אצלנו באשכול, בין אם זה בביקורת הדוחות הכספיים, סולבנסי, וכמובן עם הפנים קדימה ל-IFRS 17. אז רגע לפני שהשותפים יתחילו בהצגת המגמות, אני רוצה רגע לעבור על המבנה הכללי של ה-SureTool. אני הולך פה לדף הבית. דף הבית בעצם הוא המקום שממנו יוצאים ומתחילים לעבור בין הסקשנים השונים. שימו לב שכאן למטה יש מעל ל-60 דשבורדים, שלכל דשבורד יש את הניתוח הגרנולרי שלו ולפי נוחות המשתמש. אז בואו נלך רק לדוגמה לענף אלמנטרי, לוחצים על הכפתור, בעזרת החצים פה למטה, פה מצד ימין, אפשר לעבור בין הדשבורדים השונים. אני אעצור לדוגמה בדשבורד הזה, בנינו אותו כך, בנינו את כל הדשבורדים כך שבכל דשבורד יש את הפילטרים. במקרה הזה רואים את ענף אלמנטרי לפי ה-line of business שלו, קסקו, חובה וכן הלאה. כמובן שבכל דשבורד יהיה פילטר אחר, אם זה בין חברות, אם בין שנים, בין קבוצות חברות, כל אחד בהתאם לדשבורד שלו. בחלקים התחתונים בעצם הוספנו הערות שמסבירים קצת יותר על הנתונים שנמצאים בכל דשבורד. וחלק מהדשבורדים תוכלו לראות פה למעלה את ה-I, את סימן הקריאה. אם עומדים מעליו, ניתן לקבל הנחיות לדברים ספציפיים בתוך הדשבורד. במקרה הזה ניתן לבחור מספר חברות, מספר שנים כדי לראות את הנתונים פה למטה, ואפשר לצמצם את השנים ולראות שנה אחת ספציפית או מגמה לאורך לכל השנים. בבאנר למעלה, בכל דשבורד יהיה את דף הבית שממנו ניתן לחזור לאותו הום פייג' שהראיתי קודם ולהמשיך כך הלאה לכל סקשן שתבחרו. אז שוב אני רוצה להודות לכולם שעליתם ולהחזיר את רשות הדיבור לטל. תודה רבה. אוקיי, אז תודה רבה משה. בשעה הקרובה אנחנו הולכים להציג לכם בעצם את ה-line of business של חברות הביטוח והפנסיה. נדבר על ביטוחי האלמנטרי, ביטוחי הבריאות, ביטוחי החיים, הפנסיה כמובן, נסתכל במבט על השוק כולו, נדבר על הרגישות של החברות הן לסיכוני השוק והן לסיכונים הביטוחיים, כמובן נדבר על התשואות ועל ההוצאות בשוק. חשוב לנו מאוד להדגיש שאנחנו מציגים את
בעצם את הכלי היום ברמת השוק כולו, עם זאת הניתוחים ישלחו אליכם, הכלי שלח אליכם, יוכלו לשחק עם הכלי ולראות את כל אחד את החברה שלו, גם ביחס לעצמו וגם ביחס למתחרות. אז אני עובר ברשותכם לניתוח מבט על השוק. בניתוח הראשון אנחנו בעצם נציג את הרווח הנקי, הרווח הנקי המצטבר של שוק הביטוח והפנסיה בעשור האחרון הגיע לסך של 27.8 מיליארד שקל, אנחנו רואים שבעשור האחרון כל השנים היו רווחיות. אם אנחנו יורדים לרמה של פי שנה, אנחנו ניתן לזהות פה מספר דברים, קודם כל את הוולטיליות של שוק הביטוח והפנסיה במהלך העשור האחרון, וכמובן את הקורלטיביות לשוק ההון. ניתן לזהות פה מספר שנים מאוד מיוחדות, קודם כל את שנת 2011 שהייתה שנת שיא בהפסדים שנבעו בעצם מהמכולת בשווקים, המכולת הגדולה בעשור האחרון, וכן את שנות השיא של העשור האחרון, שנת 2019 ושנת 2020, שהם היו השנים הטובות ביותר, כאשר שנת 2020 סיום העשור מסתכם לסף של 4.4 מיליארד שקל, גם בשנת קורונה אני מזכיר לכולם, אולי בגלל הקורונה, שנת שיא בחברות הביטוח, כמובן בשתי השנתיים האחרונות מתייחסות בעיקר גם לרווחיות העצומה שהייתה בשוק ההון, שמשפיעה באופן ישיר על שוק הביטוח והפנסיה. ניתן לזהות פה כמובן גם את העדכון הרגולטורי שבוצע בעקבות הקצאת הנכסים, הקצאת ה-UGL, בין ביטוחי הסיעוד והחיים. בגרף התחתון אנחנו רואים את ה-ROE של משק הביטוח, אנחנו רואים שוב את המתאם אל מול הרווח הנקי שנמצא בגרף העליון. אתם יכולים לראות כמובן את ה-ROE בכל אחד מהשנים. אני חושב שהנתון המאוד מעניין שנמצא כאן הוא בעצם להסתכל על ה-ROE ברמה המצטברת, ברמת העשור. אנחנו רואים ששוק הביטוח הפנסיה סיים ב-ROE מצטבר בשיעור של מעל 140%. נתון מאוד מעניין ברמת השוק כולו, וכמובן בהשוואה לשווקים נוספים. אם אני עובר לשווי החברות במהלך העשור האחרון, אז שוב אנחנו רואים את המגמה. במהלך העשור האחרון שווי החברות נע בממוצע של בין 22 עד 23 מיליארד שקל במהלך העשור האחרון, כאשר בשנה האחרונה, מהשיא בתקופת הקורונה, ב-31 במרץ 2020, נקודת הזמן המשמעותית ביותר בשנה האחרונה, בתקופת הקורונה, אנחנו רואים שהשוק חצה בשנה האחרונה את רף ה-30 מיליארד שקל, נתון מאוד מעניין, ומאוד מעניין לראות את ההתפתחות בתקופה הקרובה. כאשר אני בוחן בדשבורד הנוכחי את הגרף התחתון, כשבו אנחנו מדברים בעצם על מגמה מאוד מעניינת של המכפילים בשוק ההון, כמובן בשוק הביטוח, כמובן שרק של החברות הנסחרות, אנחנו רואים את תנועת ה-V הלא סגורה, כן, שבתחילת העשור המכפילים היו באזורים של 1.32, 1.02, 1.06 במהלך 2014, כאשר אנחנו רואים את הירידה לקראת שנת 2016 ל-0.69, ניתן לייחס את הירידה הזאת להיערכות של השוק, של הציבור, לכניסת משטר כושר הפירעון הכלכלי, משטר סולבנסי, כאשר בשנים האחרונות אנחנו רואים את השיפור במגמה, אני כמובן מתעלם מהירידה בסיום משבר הקורונה, כאשר ברמה בשבוע האחרון, ביום השישי לחמישי לפני כשבוע, אנחנו רואים שהשוק נמצא בממוצע של 0.88, כמו שאמרתי, תנועת V לא שלמה, השוק עדיין לא חזר לרמות של תחילת העשור. נתון מעניין לא פחות בגרף העליון הוא ההון העצמי של חברות הביטוח. אנחנו רואים שבתחילת העשור ההון העצמי בדוחות הכספיים סך השוק הצטבר, הגיע לסך של 18.5 מיליארד שקל, כאשר בתום העשור הכפיל את עצמו והגיע, הכפיל יותר מ-2. הגיע לסך של 37.9 מיליארד שקל. כמובן שלא ניתן לדבר על ההון העצמי של חברות הביטוח בלי לראות את ההתפתחות של הדיבידנדים במהלך השנה, במהלך העשור האחרון, כאשר סך הדיבידנדים שחולקו ב- ב- ב-
בעשור האחרון באופן מצטבר הגיעו ל-9 מיליארד ש"ח, נתון מאוד מעניין ומאוד משמעותי. ניתן להיווכח בכלי גם ברמה השנתית את חלקות ותשלומי הדיבידנדים שחילקו חברות הביטוח במצטבר, לא רק חברות ההחזקה, במהלך העשור האחרון, כאשר שנת השיא הייתה שנת 2019, שבה חולק סך של 1.5 מיליארד שקל. אם אני עובר לניתוח החברות ברווח לפני מס ברמת המגזרים, אז נתונים מאוד מעניינים בפנינו. אנחנו רואים שסך הרווח המצטבר הגיע ל-42 מיליארד שקל בתקופה שבין 2010 ל-2020. נתונים מאוד מעניינים קופצים מהדשבורד הנוכחי. אנחנו רואים שסך הרווח בחיסכון ארוך טווח הגיע לסך של 15.3, הוא זהה לחלוטין לרווחים בביטוחי אלמנטרי בתקופה הנוכחית. זה מאוד מעניין. בנוסף, ניתן לזהות בניתוח הנוכחי את הרווחיות שקיימת בעשור האחרון בהון, באדר של חברות הביטוח, ואם אנחנו מחברים אותו יחד עם הרווחים שהיו בעשור האחרון בפעילות הפיננסית, אנחנו מגיעים לסך מסתבר של 8 מיליארד שקל, שמייצג 20% מהרווחים בתקופה האמורה. נתון מאוד מעניין, כמובן קשר ישיר לשוק הביטוח, אך לא רק, אנחנו רואים שחברות הביטוח מחפשות רגליים נוספות להשקעה מעבר לפעילויות הליבה שלהם. אני אסיים במשפט קצר על ביטוחי הבריאות. אנחנו רואים את הרווח המצטבר בביטוחי הבריאות שהגיע לסך של 3.6 מיליארד שקל בעשור האחרון. נתון מאוד מעניין הוא הרווח בארבע שנים האחרונות. אנחנו, אם אני מזיז בעצם את השנים, אנחנו רואים שבארבע שנים האחרונות, מ-2017 עד 2020, הרווח המצטבר בביטוחי הבריאות הוא אפסי. כמובן ניתן לשייך את זה להפרשות הגדולות שביצעו החברות בביטוחי הבריאות, סליחה, בסיעוד, והגדלת ההגדלות ההיבטים ובדיקת הנאותות. עד כאן במבט על השוק כולו. אני מעביר את רשות הדיבור לחברי הטוב ליאיר, שייתן לכם בפרופות את המגמות שחלו, המגמות המאוד מעניינות שחלו בעשור האחרון בביטוחי הבריאות. בוקר טוב לכולם ותודה לטל על דברי הפתיחה. בדקות הקרובות אני אזכור את תחום הביטוח הכללי בראיית כל השוק במשך העשור האחרון. כמובן, כפי שתראו בהמשך, הכלי יאפשר לכם לבצע סינונים על פי צרכי המשתמש ולבחור שנים ספציפיות לאורך העשור, לבצע השוואות בין החברה לבין חברות ספציפיות או בין החברה לבין כל השוק, ונצלול לתוך ביטוח כללי. ככלל, ענף הביטוח הכללי מאופיין בשיעורי צמיחה מתונים ובסביבה תחרותית מאוד שגורמת להורדת תעריפים ולשחיקה מתמשכת ברווחיות החיתומית. אנחנו נראה טעימות מהתופעות האלה בהמשך הניתוחים. הניתוח הראשון מציג את המיין KPIs וניתן להתרשם בניתוח הזה מנתונים עיקריים גם בשנת 2020 וגם בעשור האחרון. בצד השמאלי, בצד הפרמיות והצמיחה של ענף הביטוח, אתם יכולים לראות שסך הפרמיות בשנת 2020 מסתכם ל-22.8 מיליארד ש"ח. שיעור הגידול בפרמיות בתקופה של 2010 עד 2020 מסתכם לשיעור של 37.2, שמשקף שיעור צמיחה, קצב צמיחה שנתי ממוצע של 3.2%, וזאת לעומת עלייה מצטברת בתוצר בשיעור של 58%. אז כפי שאמרנו, שיעורי הצמיחה בענף הם מתונים. בהיבט הרווחיות באמצע ניתן לראות ששנת 2020 הענף רשם רווחים משמעותיים שהגיעו ל-2.1 מיליארד ש"ח עם קומביינד לוס רשיו נאה של 91.5% ולוס רשיו של 65%. בצד מבטחי המשנה מצד ימין אתם יכולים לראות
ששיעור מבטחי המשנה בשנת 2020 עמד על 36% והרווח שנזקף לזכותם במהלך השנה הסתכם בכ-98% שהוא רווח משמעותי. כל מה שהצגתי עד עכשיו הוא ברמת סך הכל הענף. שימו לב, מצד שמאל אתם יכולים לבחור להציג את אותם main KPIs ברמת תת מגזר ולבחון את הנתונים לכל תת מגזר בנפרד. בניתוח הבא אנחנו מציגים את הרווחיות לאורך השנים מ-2010 עד 2020, הרווחיות היא כמובן לפני מס ולאורך התקופה. כפי שתראו גם בהמשך, קיים קשר חד-חד ערכי בין ההכנסות מהשקעות לרווחים המדווחים. ההשפעות של וינוגרד גם אותם צריך לקחת בחשבון, והן באות לידי ביטוי כמובן בשנת 2016, אותה שנה שבו נוצרה הפרשה לראשונה, והשחרור של אותה הפרשה בשנים 2019 ו-2020, וזה כמובן מתבטא ברווחים עודפים בשנים הללו. ניתוח הבא שקיים בביטוח כללי מציג את נתח השוק של חברות הביטוח, כאשר מצד שמאל אתם יכולים לראות את נתח השוק לפני 10 שנים ב-2011, ומצד ימין את נתח השוק ב-2020. שימו לב לעלייה בפרמיות מ-17 מיליארד ש"ח ב-2011 ל-23 מיליארד בשנת 2020. דבר נוסף שצריך לציין הוא שב-2020, כמו שאתם רואים פה, נוספו שתי חברות ביטוח חדשות, ליברה ווישו. גם כאן ניתן לנתח את הנתח של השוק לפי תתי מגזרים, אתם יכולים לראות את זה פה למעלה. כך אפשר לבחור למשל את רכב קסקו, אתם יכולים לראות שהענף רשם עלייה מ-5.8 מיליארד ל-8.4 מיליארד, עלייה שמשקפת 45% גידול, שמיוחסת בעיקר לגידול בצי המבוטח. מאידך, אם תבחרו את ענף רכב חובה, תוכלו לראות עלייה הרבה יותר מתונה מ-4.4 מיליארד ל-5.3 מיליארד, שמשקף עלייה של 21% בלבד לעומת אותם 45% שראינו בקסקו, ואת זה ניתן כמובן לייחס לשחיקת התעריפים בענף רכב חובה. בניתוח הבא ניתן לצלול פנימה לתוך מחזורי הפרמיות לאורך השנים בסך הכל, ושוב לפי מגזרי פעילות. בחלק התחתון אנחנו גם מציגים את שיעורי הצמיחה של כל שנה ביחס לקודמתה ואת שיעורי הצמיחה המצטברים. שימו לב שאת השקף הזה פילחנו לפי שלוש קבוצות, חברות גדולות, חברות בינוניות וחברות קטנות. כמובן שאתם יכולים לבחור פה את השנים ולראות את השינויים בפרמיות לכל חברה וחברה וכיצד היא התפתחה לאורך השנים. הגענו לתכלס, הגענו לשקף שמנתח את הרווחים. הדשבורד הזה הוא למעשה אחד החשובים ביותר, והוא מציג את התוצאות של החברות לפי חברות, שימו לב, ברמת סך הכל, ברמת adjusted profit, שזה ללא ההכנסות מההשקעות, ואת מרכיב ההכנסות מההשקעות שנגזר מהפער בין שניהם. חשוב להגיד שפה מרכיב רווחי ההשקעות שנוטרלו לא מייצגים את המרווח הפיננסי כפי שאתם מכירים אותו, אלא רק את רווחי ההשקעות כפי שהוצגו בדוחות הכספיים, ושוב זה לא המרווח הפיננסי המלא, אין פה את ההתייחסות למדד ולמרווחי הריבית שמגולמים בתוך התביעות התלויות. אני אתייחס בשקף הזה לצד ימין למעלה. לצד ימין למעלה אתם רואים את סך הכל השוק ברמת 10 השנים האחרונות. אתם יכולים לראות שכל הענפים, יש פה חלוקה לארבעה מגזרי פעילות, כל הענפים רווחיים, והשוק רשם רווחים של 15.8 מיליארד ש"ח
בשנה שמהווים בממוצע כ-1.4 מיליארד ש"ח בשנה. שימו לב גם שברמת סך הכל שוב פעם כל תותי המגזרים רווחיים. במידה ובוחרים להציג את אותו דשבורד ללא רווחי ההשקעות, שימו לב מה קורה לרמת כל הענף, הרווחים יורדים לרווח מצרפי זניח של 0.3 מיליארד ש"ח בתקופה ארוכה. שוב פעם, הסכום זניח, אבל צריך לקחת בחשבון את ההסתייגות שציינתי קודם לעניין המרווח הפיננסי. בהינתן הניתוח שאתם רואים כרגע, שימו לב, הענפים הרווחיים הם ענפי הרכוש, ענפי הזמן הקצר, ענף רכב רכוש וענפי רכוש אחרים, בעוד שענפי הזנב והארוך, ענף רכב חובה וענפי החבויות, רושמים הפסדים. אבל שוב פעם, הכל בתלות במגבלות של הניתוח הזה כפי שציינתי קודם. אפשר לקחת מהשקף הזה את התלות המשמעותית של הענף בהשגת תשואות בשוק ההון לאור רווחיות חיתומית נמוכה מאוד, ולמעשה את הצורך במחלקות השקעה איכותיות ויצירתיות. הניתוח הבא שאני אציג מתייחס לאחד המדדים החשובים ביותר בשוק הביטוח, מדד ה-loss ratio. כאן אתם רואים את ה-loss ratio מוצג בשלוש רמות. הקו האפור מייצג את ה-expense ratio, הקו הצהוב את ה-loss ratio, והקו השחור את ה-combined. שימו לב שיש יחסית יציבות וה-loss ratio נע סביב ה-100% באופן יחסית קבוע. כמובן שאני אסמן פה, צריך לנרמל את השפעת הווינוגרד בשנת 2016, מועד יצירת ההפרשה, ובשנים 19 ו-20 מועד שחרור ההפרשה. חשוב מאוד שתסתכלו ברמת כל חברה על השקף הזה, הוא מאוד חשוב. חשוב גם להסתכל ברמת תתי המגזרים. אם תסתכלו למשל על ענף רכב רכוש, אתם תוכלו לראות את אותה תופעת סייקל שאנחנו כל הזמן מדברים עליה לאורך השנים. ניתוח מאוד מעניין עוסק בענף רכב חובה, ופה אנחנו ממש מייעדים שקף, מצגת שלמה לעניין רכב חובה. המצגת הזו מציגה את ה-Ultimate Loss Ratio לכל שנת חיתום, כפי ששנת החיתום משתקפת היום, ב-31 לדצמבר 20. צריך לזכור שיחס ה-Loss Ratio בענף מושפע מהתעריפים, אבל גם מתמעיל המבוטחים והרווחים בכל חברה. אפשר לראות כיצד ה-Loss Ratio עולה משנת 2011 עד שהוא לאט לאט מגרד את ה-100% מלמטה, והעלייה ביחס כמובן ניתנת לייחוס לשחיקת התעריפים בענף לאורך השנים. כל חברה בדשבורד הזה תוכל לבחון את עצמה ביחס לקו השחור הזה שהוא קו כל השוק. אם אני אבחר מספר חברות כדוגמה, תוכלו לראות כיצד הם נראות בכל שנה ושנה ביחס לממוצע השוק, וחשוב מאוד לבחון את השקף הזה ברמת כל חברה. הניתוח הבא שאני אכנס אליו עוסק ברווחיות מבטחי משנה. לפי השקף הזה, שימו לב, מבטחי המשנה הרוויחו סך של 4.2 מיליארד ש"ח לאורך התקופה. הרווח הזה, שימו לב, נובע מענפי הרכוש. בסדר? ואפשר לייחס את זה כמובן לכיסוי רעידת אדמה, כמו גם לביטוחים פקולטטיביים וחוזיים. בתקופה הזאת, שימו לב לצהוב, מבטחי המשנה רשמו הפסדים בענף רכב חובה, אך עיקר ההפסדים בענף רכב חובה נובע משנת 2016, מאז שהתחילו מבטחי המשנה להיכנס לתחום הקווטה. אתם רואים, בחרתי פה בדשבורד את השנים 16 ו-20, ואתם רואים את ההשפעה של ההפסדים בגין העסקים הללו על מבטחי המשנה. הכלי כולל ניתוחים נוספים שמפאת קוצר הזמן אני לא אכנס אליהם, אתם כמובן מוזמנים ולבחון את הנתונים מעת שתקבלו את הכלי לשימושכם.
וכל אחד מוזמן לבחור את היחס שמעניין אותו. לסיכום, אני רוצה לומר שלאור מה שדיברתי, בהינתן הרווחיות החיתומית השחוקה, לאור התחרות, בעיקר בענפי הפרט וההישענות על רווחי השקעה, על חברות הביטוח להמשיך לבחון דרכים לשיפור ברווחיות, כגון הקפדה ושיפור תהליכי חיתום וסילוק תביעות, בחינת ערוצי הפצה חדשים ודיגיטציה, וכמובן התייעלות תפעולית. תודה רבה לכולם, ואני מעביר את רשות הדיבור לשותפי ניר מרדכי. תודה יאיר. בוקר טוב לכולם. אנחנו בדקות הקרובות נדבר על ביטוחי הבריאות. המצגת תהיה פחות או יותר מבחינת הניתוחים. הניתוחים יהיו דומים לניתוחים שיאיר הציג באלמנטרי, ונתחיל כמובן במיין KPIs. בשונה מיתר הענפים, ביטוח הבריאות נהנה בעשור האחרון או ב-11 שנים האחרונות צמיחה פנטסטית, גם ביחס לענפים האחרים וגם כמובן ביחס לצמיחה בתוצר. ניתן לראות גם בשקף התחתון או בתחתית הניתוח את סך הפרמיה המצטברת של 5.5 מיליארד ב-2010, אשר עלתה ל-13.2 מיליארד ב-2020. אנחנו מדברים על צמיחה מצטברת של 141%. אנחנו מדברים על צמיחה ממוצעת שנתית של 9%. הדבר הזה נכון גם לענף הסיעוד וגם לענף ההוצאות הרפואיות, שצמח קצת פחות, אך גם הוא מפגין צמיחה מאוד מאוד גבוהה ביחס לשאר הענפים. אנחנו רואים כאן את סך הפרמיה. סך הפרמיה, כפי שציינתם קודם, 13.2 מיליארד דולר, ואת הרווחיות של 800 מיליארד דולר, סליחה, שקלים, ופרמיה חדשה של 924 במונחים של פרמיה משונתת. שיעור ביטוח המשנה מהווה 10% מסך הפרמיה, כשניתן לראות שמבטחי המשנה הפסידו במהלך 2020. הפסד זה נובע מענף הסיעוד. הניתוח הבא שנציג מדבר על רווחיות לאורך שנים, כשאנחנו יכולים לראות, הדבר המעניין ביותר פה הוא כמובן ההפסד בשנת 2019, שנובע בעיקר מעדכון הנחות אקטואריות ומירידת הריבית, מה שהביא להפרשות לאט מאוד מאוד גדולות בענף הסיעוד. אנחנו בהמשך נראה את ההתפתחות ונוכל להסתכל על הדבר הזה לפי ענפים באחד השקפים הבאים. הניתוח הבא מראה למעשה את נתחי השוק של החברות. אנחנו רואים כאן את נתחי השוק של החברות לפי כל הענפים. אנחנו רואים את חלקן של החברות. ניתן לראות כמובן גם את העלייה בפרמיה מ-5.5 מיליארד ל-13.2 מיליארד, כשאנחנו יכולים לראות שבענף הסיעוד התחום נשלט בעיקר על ידי חמשת החברות הגדולות, ובענפי ההוצאות הרפואיות אנחנו רואים כמובן כניסה של חברות נוספות למשחק ושלוקחות לעצמם נתח שוק, וכמובן שניתן לבחון את הדבר הזה על פני זמן על ידי השוואה של שנים שונות בתוך הכלי. הניתוח הבא מתייחס לפרמיה שנרשמה, כשכאן אנחנו יכולים לראות את הגידול העצום, ממש גידול עצום לאורך זמן של הפרמיה, מ-5.5 מיליארד ל-13.2 מיליארד, והדברים המעניינים כאן, אנחנו יכולים לראות את בסיעוד, כשבתחתית הניתוח אנחנו רואים את השינוי שנה אחרי שנה, אנחנו יכולים לראות את המעבר בשנים 2019 ו-2020 של קופות חולים בין החברות, ובהוצאות רפואיות טווח קצר,
אנחנו יכולים לראות בהוצאות רפואיות טווח קצר, אנחנו יכולים לראות את הצמיחה לאורך השנים, כאשר יש קיטון בשנת 2020, בעיקר כתוצאה מכך שאנחנו למעשה לא ראינו נסיעות לחול בשנת 2020 בעקבות הקורונה. התוך הבא מתייחס לפרמיית עסק חדש, כשכאן אנחנו רואים את הפרמיית עסק חדש בא מצטבר, אנחנו יכולים לראות שפרמיית עסק חדש הייתה ב-C בשנת 2018, והחלה לרדת ב-2019 ו-2020, עיקר הירידה נובע, או למעשה כל הירידה נובע מירידה בסיעוד, אנחנו נראה את זה עוד רגע, כשהירידה נובעת מהפסקת מחירה של פוליסות סיעוד פרט, אנחנו יכולים לראות את הירידה בעסק חדש בין 2018 ל-2019, ולאחר מכן למעשה הגענו לעצירה כמעט מוחלטת במהלך 2020. דבר נוסף מעניין שניתן לראות בהוצאות רפואיות נוגע לפוליסות האחידות שיצאו במהלך 2016, שנה שבה אנחנו רואים למעשה קיטון משנת 2015, ולאחר מכן ממשיכים לראות את המשך הצמיחה בשנים שלאחר מכן. הניתוח הבא מתייחס ל-loss ratio, סליחה, הניתוח הבא מתייחס לרווח המצטבר בכלל השוק. אנחנו רואים שבעשר השנים או 11 השנים בין 2010 עד 2020 כלל השוק הרוויח 3.5 מיליארד, ואנחנו יכולים לראות את החלוקה לענפים השונים. מה שמעניין בעשור הזה, בסך העשור הזה, זה שלמעשה אנחנו רואים שענפי הסיעוד, גם קולקטיב וגם פרט, למעשה לא היו רווחיים, ואם נסתכל רק על פרט, אנחנו נראה שלא הייתה ולו חברה אחת אשר הרוויחה במהלך 11 השנים האלה בפרט. נתון עוד יותר מעניין, שמתכתב עם מה שטל הזכיר בתחילת הדברים, הוא שאם נסתכל על השנים 2010 ועד 2016, אנחנו נראה שמתוך ה-3.5 מיליארד שקלים אשר ראינו פה לפני רגע, 3.4 מיליארד הורווחו בשנים 2010 עד 2016, ולמעשה בשנים 2017 ועד 2020 הרווחיות היא למעשה אפסית, אנחנו מדברים על 90 מיליון אשר הורווחו בשנים האלה, וזה נובע כמובן מההפסדים בענף הסיעוד, מעדכון הנחות, ירידת ריבית וכו'. השקף הבא או הניתוח הבא מתייחס ל-loss ratio, כאן אנחנו רואים את ה-loss ratio בענפי ההוצאות הרפואיות, גם הטווח ארוך וגם טווח קצר, אנחנו יכולים לראות כאן את כלל השוק, זה הקו השחור, וכמובן ניתן להוסיף חברות ככל שתבחרו, ניתן לראות שכלל השוק בסופו של דבר די יציב בתחילת העשור וחווה בלונג טרם, חווה ירידה מסוימת, מתכנס לאזור ה-55%. נתון מעניין הוא שבהוצאות ב-loss ratio בשורט טרם אנחנו רואים למעשה עלייה, אותה אנו משייכים להפסקה של מכירות של נסיעות לחוץ לארץ, שבדרך כלל מושכות את loss ratio כלפי מטה, שום הרווחיות שבהם. אנחנו נעבור לניתוח האחרון שמראה למעשה את ההתפתחות על פני זמן בתוך החברות, בתוך כל חברה וחברה, את החלוקה בין פרמיות קולקטיב והוצאות רפואיות אל מול פרמיות פרט. אנחנו יכולים לראות שינויים בחברות השונות וכניסה של חברות לאורך השנים, ניתן להסתכל ולהתרשם מהשינוי. צד שמאל אנחנו רואים את צד הקולקטיבים, בצד ימין אנחנו רואים את צד פוליסות הפרט. בסוף אנחנו למעשה מסכמים את הניתוח של תחום הבריאות, של מגזר הבריאות, ואני אעביר את רשות הדיבור לאמיר פלד, מנהל מחלקת אקטואריה, אשר ידבר על תחום חיסכון ארוך טווח. בבקשה. ניר, תודה רבה, בוקר טוב לכולם.
אני אוביל אתכם כרגע לכמה דקות של מסע בעולם חיסכון ארוך טווח בעשור האחרון, מסע שלמעשה התחלק לשני חלקים. החלק הראשון נדבר על ביטוחי חיים, ובחלק השני נדבר על עולם הפנסיה. כפי שכבר ראיתם, הדשבורדים בכלי הזה רבים ומגוונים ועוסקים בתחומים רבים, אפשר ללמוד מהם המון, לנתח אותם בלי סוף, ולמעשה מפאת קוצר הזמן לא נספיק להתמקד בכולם, ולכן בחרתי כמה שקפים מרכזיים שיבליטו את המגמות ואת התופעות העיקריות של העשור האחרון. אז נצא לדרך ונתחיל עם ביטוח חיים. הדשבורד הראשון שנרצה להתמקד בו הוא למעשה מתאר את התפתחות הפרמיה בביטוח חיים במהלך העשור האחרון. אפשר להתרשם ולראות שסך הכל הפרמיה צמחה במהלך העשור האחרון מ-19.4 מיליארד ל-30.5 מיליארד שקלים, צמיחה של כ-57%, שהיא די דומה לצמיחה של התמ"ג באותם שנים. בחלק העליון אתם יכולים לראות את המקרא שמתאר את המוצרים השונים, ואפשר להתרשם ולראות שלמעשה אנחנו מדברים קודם כל על שני מוצרים שנמצאים ברנוף, גם מוצר החיסכון מבטיח התשואה עד שנת 1990, וגם תיק המשתתף הישן בין 91 ל-2003, ולכן מטבע הדברים אנחנו גם נראה במהלך העשור ירידה של הפרמיה באותם מוצרים. מנגד אפשר לראות את הצמיחה ואת הגידולים היפים של הפרמיה בתיק החיסכון החדש מ-2004, כאשר ב-2020 נשים לב שישנה ירידה מסוימת שמשויכת לתופעת הקורונה, לעובדה שרבים מעובדי המשק נמצאים בחל"ת, ולמעשה ההפקדות השוטפות ירדו והן לא קיימות עוד בשנת 2020. עוד נקודה מעניינת לגבי ההתפתחות של הפרמיה נוגעת למוצרי הריסק, גידול מ-1.9 מיליארד שקלים בתחילת העשור לכמעט קצת יותר מ-4 מיליארד שקלים בשנת 2020. סך הכל זה בשורה חיובית, נקודת אור חיובית לחברות הביטוח, שכן מדובר במוצרים עם רווחיות גבוהה. הנתון הבא שנרצה להתמקד בו, ובדרך כלל הוא מאוד מעניין את חברות הביטוח, נוגע למכירות החדשות. במכירות החדשות למעשה נתמקד במהלך העשור בשני מוצרים עיקריים. אחד זה מוצר הריסק, שאלה בעצם אנחנו רואים אותו פה בצד ימין. המכירות החדשות של מוצרי הריסק גדלו במהלך העשור מ-0.4 מיליארד ל-0.7 מיליארד. סך הכל אנחנו צריכים לזכור שמדובר בסגמנט הזה במגוון של מוצרים שנמצאים בו, החל מריסק מוות, ריסק אגב משכנתה, מוצרי אובדן כושר עבודה ונכויות, ולכן הרווחיות שתיגזר מאותן מכירות חדשות של החברות תהיה שונה ותושפע מהתמהיל של אותם מוצרים במסגרת התיק של כל אחת מהחברות. המוצר השני שנרצה לבחון אותו מבחינת הפרמיה החדשה הוא בעצם מוצר החיסכון, מחירות החיסכון החדשות במהלך העשור. אפשר להתרשם ולראות שבמהלך העשור המחירות החדשות של מוצרי החיסכון תנודתיים ולא עקביים. יחד עם זאת נדגיש שנתיים מיוחדות במהלך העשור, קודם כל שנת 2012, שהיא שנה שבה המחירות החדשות של מוצרי החיסכון מגיעים לשיא של כמעט 2.5 מיליארד שקלים. צריכים לזכור שמדובר ברלי של מחירות שהיה בסוף שנת 2012, רגע לפני הפסקת מחירת המקדם המובטח בפוליסות החיסכון ב-2013, מה שהביא למעשה לירידה בשנים 13 ו-14, היפוך של מגמה מסוימת בשנת 2015, המחירות הולכות וגדלות, עד שמגיעות לשיא חדש בשנת 2018, שוב פעם, רגע לפני שני תופעות שאפיינו את תחילת שנת 2019, שאחת מהן קשורה בסיום התוקף של האישור הזמני שניתן לחברות הביטוח למכור ריידר של ריסק למוצרי החיסכון החל מפברואר 2019, והתופעה השנייה היא למעשה הפסקת הסכם ברירת המחדל של המעסיקים עם חברות הביטוח במרץ 2019, כאשר שתי התופעות האלה הביאו לירידה במחירות של מוצרי החיסכון, ירידה שנמשכה גם לתוך שנת 2020. ניתוח מעניין נוסף שנרצה להתמקד בו למעשה נוגע לסך הכל הרווח המצרפי במהלך העשור האחרון.
בחלק העליון אתם למעשה תראו את תמונת השוק כולה. סך הכל הרווח המצרפי בביטוח חיים במהלך העשור עומד על כ-11 מיליארד שקלים, שלמעשה גוזר מתוכו רווח ממוצע שנתי של מיליארד שח. אפשר להתרשם ולראות שלמעשה קיימת תנודתיות ברווח משנה לשנה, וזאת בעיקר הודות לשתי תופעות מרכזיות, האחת התשואות, כלומר שוק ההון, והשנייה נובעת בעצם מעדכונים אקטואריים, שינויים בהנחות אקטואריות כמו הנחת תמותה, הנחת אריכות חיים, שיעורי הטייק-אפ והשפעת הריבית על אותן הפרשות אקטואריות במהלך השנים. נקודה נוספת שחשוב להדגיש אותה נוגעת להפסד המצטבר שאנחנו רואים בתיק החיסכון החדש, הפסד מצטבר במהלך העשור של כ-5 מיליארד שקלים. צריך לזכור שההפסד הזה הוא למעשה הפסד חשבונאי, הוא נובע מכך שהתיק הוא תיק עדיין צעיר, הצבירות עדיין נמוכות, דמי הניהול שנגזרים מהם עדיין נמוכים, וכנגד זה הוצאות הרכישה הגבוהות לא כולן מנותבות וניתן להעביר אותם לדק, מה שבעצם יוצר הפסד משמעותי. הדשבורד האחרון שנתרכז בו בביטוח חיים רגע לפני שנעבור לפנסיה נוגע למעשה לניודים. בדשבורד הזה ניתן לראות בצבע ירוק את הניודים הנכנסים, בצבע אדום את הניודים היוצאים, ואם נשחק פה בשנים ונבחר שנים מסוימות, נוכל לראות שבסך הכל בין השנים 2010 ל-2017, פחות או יותר סך הכל הניודים המצטברים נטו נמצאים פחות או יותר סביב המיליארד שקל כסף שיוצא מחברות הביטוח. אפשר להגיד שהתמונה היא די מאוזנת, זאת אומרת במהלך השנים האלו, פחות או יותר החברות לוקחות אחת לשנייה נתחי שוק צבירות, כספים עוברים בין החברות אבל לא יוצאים מתחום הביטוח, תופעה שמשתנה בשלוש שנים האחרונות שלמעשה ב-2018, 19 ו-20, אפשר לראות שיש פה כסף שבורח מהביטוח ועובר גם לפנסיה, תכף נדבר על זה, וגם לקופות הגמל. נעבור בזמן שנותר לנו לפנסיה, לתחום הפנסיה. בתחום הפנסיה למעשה אנחנו נרצה להסתכל בתחילה על דשבורד שיציג לנו את ההשתנות וההתפתחות פעם אחת של ההפקדות במהלך העשור האחרון. אפשר לראות פה שההפקדות צמחו בקרנות הפנסיה מ-13 מיליארד לכמעט 45 מיליארד שקלים, זאת צמיחה של כ-250 אחוזים. אם נסתכל, ואני משנה את זה בצד שמאל פה למעלה, ובוחר למעשה להתמקד בשינוי בנכסים המנוהלים, אפשר לראות שהנכסים המנוהלים צמחו בכ-450 אחוז מנכסים מנוהלים של 89 מיליארד ל-465 מיליארד, בהחלט גידולים משמעותיים ומרשימים. מה קרה בפנסיה מבחינת דמי הניהול? אפשר לראות בדשבורד הבא איך למעשה התפתחות דמי הניהול בקרנות הפנסיה, פה אנחנו מתרכזים בחמש הקרנות הגדולות, אפשר גם לבחור את הקרנות הבינוניות והקטנות, אבל נתרכז כרגע בקרנות הגדולות. אפשר לראות בחלק העליון את ההתפתחות של דמי הניהול מההפקדות במהלך העשור האחרון, ובחלק התחתון את ההתפתחות של דמי הניהול מהצבירות. בשני המקרים אנחנו רואים ירידה קונסיסטנטית שאפיינה את כל העשור כולו. אני חייב לציין שהירידה הזאת החלה הרבה לפני הופעת קרנות ברירת המחדל ב-2016, והיא נמשכת גם לתוך 2017, 2018 ו-2020, והשאלה הגדולה שצריכה להסיק את כולנו היא למעשה עד כמה עוד התהליך הזה יימשך ולאיזה רמות של דמי ניהול נמשיך להגיע. נקודה למחשבה. הדשבורד הבא שאנחנו נרצה להתמקד בו למעשה נוגע לנתון שהוא בהחלט נתון מסקרן מבחינת הדוחות של קרנות הפנסיה, והוא עוסק בתשואה הדמוגרפית. פה אנחנו עוד הפעם מתרכזים בתשואה הדמוגרפית של חמש קרנות הפנסיה הגדולות. אפשר לומר שבמהלך העשור עיקר ההשפעה על התשואה הדמוגרפית נבעה מכיסוי הנכות ולמעשה משיעורי היציאה לנכות. אנחנו נזכיר לעצמנו שבמהלך העשור הזה הפיקוח על הביטוח פרסם פעמיים
מחקרים דמוגרפיים לקרנות הפנסיה, פעם אחת בשנת 2013, שזה בעצם המחקר הראשון במהלך העשור שבו ירדו במסגרת המחקר שיעורי היציאה לנכות, והדבר הזה רואים את ההשפעה שלו על התשואה הדמוגרפית בשנים 2014-2015-2016, זאת אומרת, השיעורי יציאה לנכות בפועל היו משמעותית גבוהים יותר מאותם שיעורי יציאה שפורסמו במסגרת המחקר, מה שהביא לתשואה דמוגרפית שלילית באותם שנים. והיפוך של התופעה הזאת ב-2017 קרה כתוצאה מפרסום של מחקר חדש של רשות שוק ההון, בו הותקנו שיעורי היציאה לנכות בצורה משמעותית כלפי מעלה, מה שיצר גם יציבות מסוימת מבחינת התשואה הדמוגרפית בשנים שבאו לאחר מכן. מעניין לראות שבקרנות הצעירות יותר, התשואה הדמוגרפית היא חיובית ברוב רובן של השנים, למעט נקודות כאלה או אחרות, והדבר כאמור משוייך לעובדה שמדובר באוכלוסייה צעירה, אוכלוסייה שעברה לא מכבר חיתום. הדשבורד האחרון בפנסיה התרכז למעשה ברווח של החברות המנהלות. הדשבורד הזה מחולק לשניים, בחלק השמאלי ניתן לראות מבחינת סך הכל השוק את הרווח של החברות המנהלות במצטבר במהלך העשור האחרון, ובצד הימני אפשר להתרשם ולראות את סך הכל ההכנסות של החברות המנהלות מדמי ניהול במהלך העשור. מה שמעניין לראות הוא למעשה היחס בין השניים, זאת אומרת לקחנו פה את היחס בין הרווח לבין ההכנסה מדמי ניהול, ואפשר לראות תופעה מעניינת שבה למעשה אותו יחס נשחק במהלך העשור האחרון ויורד מ-25% ל-15% בסוף העשור. שקף מאוד מעניין, שווה להשקיע בו מחשבה ושווה גם לבחון כל אחד איפה הוא נמצא ביחס לשוק. אני אסכם ואומר שלמעשה העשור האחרון היה עשור מרתק, רווי מגמות, רווי תופעות. עם הפנים קדימה לקראת העשור הבא, אני חושב שאפשר לומר שהאתגרים של חברות הביטוח וקרנות הפנסיה הם כדלקמן. אחד, קודם כל, שאלה גדולה לגבי הנושא של החזרה לשגרה, סיום משבר הקורונה, ועד כמה המשק יחזור לפעילות רגילה והעובדים יחזרו מחלט, שאלה ראשונה. נקודה שנייה למעשה נוגעת להפסקה שראינו במחירה של ביטוחי המנהלים במהלך 2019 ו-2020 בתחום ביטוח החיים, ושאלה שלישית נוגעת למעשה להתפתחות בדמי הניהול של קרנות הפנסיה שממשיכה לרדת בשנים האחרונות, וכמו שאמרנו השאלה הגדולה היא מתי תיעצר הירידה הזאת ובאיזה רמה. מנגד אפשר לומר שקיימים מספר אתגרים לחברות הביטוח ולקרנות הפנסיה, הראשון שבהם הוא שיפור התשואות, השני הוא התמקדות בשירות ללקוחות, לציבור המבוטחים, והשלישי הוא למעשה קשור בהתייעלות תפעולית, חשיבה על מיקון של תהליכים שונים וצמצום בהוצאות. זהו, תודה רבה לכם. אני רוצה להעביר את רשות הדיבור ליעל אסף, השותפה החדשה באשכול. יעל, רשות הדיבור אלייך. תודה רבה, אמיר. בהמשך לדברים של אמיר ושל ניר על נתונים במגזר בריאות וחיים, אני אוסיף עוד הרחבה קצרה בנושא רגישויות, שבחלקים די משמעותיים שלהם בעצם מושפעים מאותם נכסים והתחייבויות של המגזרים האלה. בעצם הניתוחים של הרגישויות מורכבים משני סקשנים. הראשון זה סיכוני שוק, מה שאנחנו רואים כאן, הבא זה סיכונים שקשורים בשינויים בהנחות אקטואריות. אם אנחנו מסתכלים על הניתוח הראשון, אז פה בחלק העליון אתם יכולים לראות בעצם את ארבעת הפרמטרים שנאספו כאן, שינויים, רגישות לשינוי במדד, להשקעה במכשירים הוניים, לשינויים במתח ולשינויים בריבית. אם אנחנו מסתכלים כרגע על שינויים בריבית, אז נסתכל בצד שמאל, אפשר לראות תרחיש של ירידה ותרחיש של עלייה של 1% בריבית. ובאופן מוזר קצת, אנחנו יכולים לראות שהתופעה שאנחנו רגילים לראות היום של ירידת ריבית שמשפיעה באופן שלילי על החברות, על רוב החברות,
לא הייתה קיימת מאז ומעולם. בעצם בתחילת העשור אנחנו יכולים לראות שירידת ריבית אפילו הביאה לרווחים ברמת סך השוק לכמעט מיליארד שקל רווחים, וזה מתחיל להשתנות איפשהו בשנת 2013, ששם בעצם יש שינוי מגמה וריבית הופכת לפוטנציאל הפסד. בעצם מה שקורה בשנים האלה זה שכתוצאה מסביבת ריבית נמוכה ומשינויים רגולטוריים, ההתחייבויות שרגישות לריבית, שזה לציוד והתחייבות לתשלום קצבה עתידית, מקבלות נפח מאוד משמעותי, ולכן השינויים בריבית משנים כיוון והופכים, ירידת ריבית מביאה לנו בעצם להפסדים. התופעה הזאת נמשכת, כמו שאתם רואים פה, עד שנת 2017. בשנת 2017 היא מגיעה לסיעה, כשבאופן מצרפי אנחנו רואים פוטנציאל הפסד של 3.5 מיליארד שקל. ומ-2017 שוב שינוי מגמה עם צמצום של החשיפה, ובעצם אנחנו יכולים לשייך אותו לכך שבסביב 2017 נכנס משטר הסולבנסי לישראל, ובעצם מעלה את המודעות של חברות הביטוח לניהול אפקטיבי יותר של נכסים והתחייבויות, וגורם לחברות לחשוב על מנגנוני הגנה וגידור שהקוראים שמוכחים את עצמם לאורך השנים, ובשנת 20 מיליארד וחצי שקל, החשיפה הצטמצמה בעצם למיליארד וחצי שקל. אני לא ארחיב על שאר הפרמטרים, תסתכלו עליהם לבד, כל אחד מה שמעניין אותו. נעבור לרגישות לשינויים בהנחות אקטואריות. אז מה שאנחנו רואים פה באותו אופן, את ארבעת הפרמטרים, ביטולים, תחלואה, תמותה וטייק-אפ רייטס. נתחיל מתמותה לדוגמה, גם פה בצד שמאל אתם יכולים לראות ירידה ועלייה. גם בתמותה וגם בביטולים, באופן לא כל כך אינטואיטיבי, אנחנו רואים שתרחיש של 10% עלייה בשינוי בהנחות דווקא מביא לרווחים בחברות הביטוח. וצריך לזכור שעוד פעם, ההתחייבויות שעליהן אנחנו מדברים זה התחייבויות לקצבה ולהפסדים בסיעוד, ולכן כל עוד הדוחות הכספיים לא מכילים התייחסות לרווחים עתידיים, כפי שיהיה כשייכנס IFRS 17, זאת תהיה התמונה, תמונה מוזרה של ביטולים ותמותה מביאים לרווחים. אפשר לראות שגם בביטולים, גם בתמותה, גם בתחלואה, אם נסתכל כרגע על תחלואה, ההשפעות הולכות וגודלות לאורך השנים. אתם יכולים להסתכל פה במקרה הזה של תחלואה, למטה אתם רואים את ההשפעות של שיעור מההון, זה עקבי עם מה שאמרנו קודם על הגידול בהתחייבויות שחשופות לאותם שינויים. לסיכום, הנושא הרגישויות, צריך לומר שהנושא של רגישויות, כל הנתונים האלה שהיו בעבר איפשהו בסוף הדוח קיבלו פחות תשומת לב, הם בשנים האחרונות הופכים לנתון מאוד מרכזי. חברות מסתכלות עליו, חברות מנתחות אותו, חברות מבינות את הפרופיל של המתחרים שלהם, וכתוצאה מהפוקוס הזה בעצם חל שיפור מאוד משמעותי, אם כי לא מספיק והוא בתחילת דרכו, וצריך לחשוב איך ממשיכים ומשפרים את הניהול האפקטיבי של ה-ALM בחברות. אנחנו יודעים שכבר בוחנים כלים ואפשרויות איך אפשר להשתפר, אבל הדרך פה עוד ארוכה. זהו לעניין רגישויות, אני מעבירה את רשות הדיבור למשה שחף בנושא של הוצאות וצועות. בוקר טוב לכולם. לפני שאני אדבר על הצורות וההוצאות, אני רוצה להגיד כמה מילים מזווית אישית. אז אם אנחנו מדברים על עשורים, אז כסגן השבט של EY אני רוצה לספר לכם שעוד 3 שנים אנחנו נסיים 40 שנה, 4 עשורים במשק הביטוח הישראלי. אני חייב להגיד שכל עשור היה בו המון המון תהפוכות, אם זה שהגיעו מהרגולציה, אם זה מהשוב, היה גדוש באירועים ורפורמות מחכות לכת. ואני רוצה להגיד לכם שאם אמרו לי שראיית חשבון זה לא מקצוע מעניין, אז לי זה היה בכל אופן 4 עשורים מאוד מאוד מרתקים. אני מנסה לסכם את בשתי נקודות קצרות, איך אני רואה מהזווית שלי את העשור האחרון, ומה אני חושב שהולך להיות בעשור הבא. אז העשור האחרון לדעתי מתאפיין בארבעה שינויים משמעותיים מאוד.
אם זה בטווח ארוך, חיסכון ארוך טווח וביטוח חיים, למעשה זה גסיסתו ומותו של מוצר מאוד מאוד דגל, שהיה מוצר הדגל של ביטוח חיים, שזה ביטוח המנהלים, והמעבר לפנסיה. אם זה בביטוחי בריאות, המעבר לפוליסה אחידה בשנת 2016 בתחום מחלות ואשפוז, ומותו של המוצר הסיעודי, הסיעוד הפרט לקראת סוף העשור, שלמעשה ראיתם גם למה קודם מיר הסביר איך זה גרם להפסקים קשים. בביטוח כללי, למרות שאין הרבה שינוי במוצרים, למעשה היה כאן מעבר לשיווק דיגיטלי, לשיווק ישיר, עם תוספת של שתי חברות ביטוח צעירות וחדשות, ואנחנו ראינו, כמו שיאיר הראה, שחיקת רווחיות אמיתית בגלל שחיקת תעריפים בענף רכב חובה, שנתנו בעשורים הקודמים רווחים מאוד מאוד יפים. הנושא הרביעי למעשה עלה כאן בקצרה, אבל זה נושא הסולבנסי, יש לו משמעות מאוד גדולה. ב-2016 חלה דירקטיבת הסולבנסי שנכנסה לישראל, והיא שינתה הרבה מאוד את הראש של העמלות החברות. ככה אני רואה את העשור האחרון בארבע שינויים המאפיינים האלה, שהעשור הבא לדעתי ימשיך להתאפיין בהמשך שיווק ישיר ודיגיטלי של מוצרי פרט. בתחום הפרט יהיו מוצרי ביטוח מותאמים פרסונלית לאופי המבוטחים ולזמן שהם צריכים את הביטוח, אך מעל הכל אנו צפויים בשנת 2023 לאמץ תקן חשבונאי חדש שהוא מהותי מאוד, שביחד עם שיקולי סולבנסי עשוי לשנות את המיל העסקים והתמחור שלהם בעתיד. התקן כמו שכולם מדברים עליו, IFRS 17, שנפל על כל אירופה ועל ישראל, ויחד עם השיקולי סולבנסי באמת עשוי לדעתי לשנות מהותית את שוק הביטוח בישראל. אני כבר יכול להגיד לכם בהקשר לכלי הזה, שדדי בן יחזקאל שלנו כבר החל לעדכן את הדשבורדים בכלי הנפלא הזה, מתוך ה-KPIs החדשים ומתוך הגילוי החדש שה-IFRS 7 יכפה עליו. אוקיי, מה שלא ישתנה באמת לדעתי, ואני לא רואה בזה שינוי לאור המוצרים שהיו, זה התלות בשוק ההון, ולכן אני אתחיל קצת לדבר על הצורות. כמו שאנחנו רואים פה, אלה צורות הנוסטרו וההון, כמו שעשינו על כלל השוק, הם החלו להתפרסם ב-2015, הן מבוססות רך ורק על פרסומי החברות. אנחנו רואים את באמת את שנת 2018 עם צורה מאוד נמוכה של 1.1%, עלייה ל-7.49 בשנת 2019, שנת C, וירידה בשנת הקורונה, שנת 20 ל-3.2. אני כמובן שכל חברה יכולה להשוות את עצמה לשוק, וזה כבר דיברנו. אם אנחנו נעבור לתשואה של המשתתפות ברווחים, כאן הוולטיליות הרבה יותר חזקה, כי התיקים של המשתתפות ברווחים הם הרבה יותר מסוכנים, יש בהם מניות, יש בהם הרבה יותר מכשירים שהחברות לוקחות בהם סיכון ומתחרות אחת עם השנייה. אנחנו רואים פה את 2011 עם שנה קשה, עם הפסד קשה של הפסדים קשים, ושנת 2010 והשיא שהיה לנו כאן בשנת 2019, וירידה בשנת 2020, אבל אנחנו רואים באמת השונות בין הנוסטרו למשתתפת, ומה שנגזר מזה זה דמי הניהול המשתנה, יש אלימה מוחלטת, אלימה מוחלטת בין התשואות של המשתתפת ברווחים לבין דמי הניהול המשתנה, למעט שנת הפיגור לאחר גירעון שהיה ב-2011, שלמעשה החברות היו צריכים לסגור את הבור, ולכן לא הייתה קפיצה כל כך משמעותית. לעומת זאת, בדמי הניהול הקבועים, אנחנו רואים שאין השפעה של שוק ההון, אלא השפעה של גודל התיק, ואנחנו רואים שככל שהזמן עובר, יש עלייה יפה מאוד, מקור הכנסה ממש טוב, בדמי ניהול קבועים ללא תלות בשוק ההון. הפרק האחרון שאני אעבור במהירות, זה הנושא של ההוצאות. הוצאות הענף הכלליות, רבותיי, הגידול מ-7.6 מיליון ב-2010 ל-11.2 ב-2020, החברות ממשיכות לעלות בקצב ההוצאות בצורה שוטפת, אומנם זה קצת פחות מעלייה בפרמיה, כי יש הוצאות גבוהות, אבל עדיין זה גידול מתמשך והולך. כאשר אם אנחנו פה בחרנו, מדד שאולי הוא לא כל כך משקף, אבל בדד שאהבנו להסתכל עליו, אנחנו חושבים שזה נכון גם להשוות בין החברות,
של שיעור ההוצאות מתוך סך הכל העונה עצמית. כל חברה יכולה גם להראות את מה שקורה לה, כאשר אנחנו רואים פה ירידה רצופה עד 2020, כאשר זה נובע מתייעלות החברות והרווחים שיש להם. אתם יכולים לראות אחר כך עוד שקפים על ההוצאות, יש לנו שקפים בנושא המיכון, שקפים בנושא השכר, שקפים שיפים יפה מאוד מנתחים את המגמות של הוצאות הלב הכלליות, ואני פה אסיים ואני אחזיר לטל את רשות הדיבור. תודה רבה לכולם, ונפגש בעשור הבא. תודה רבה. דוקטור משה ברקת נמצא איתנו על הקו, הממונה על רשות שוק ההון בתוך החיסכון, ואנחנו באמת מאוד מודים לך שביום בימים הקשים האלה אתה מצטרף אלינו. אז משה, רשות הדיבור היא שלך, ותודה רבה שאתה איתנו על הקו. טוב, אז שלום לכולכם. אני ניסיתי להיות במפגש הזה מתחילתו. לצערי יצאנו עכשיו ממפגש חירום לאור מה שקורה במדינה, אבל אני שמח שהצלחתי להגיע לפחות לסוף. אחד והכי חשוב כדי להגיד, זו זכות גדולה שלי וחובה מבורכת, להגיד כמה מילים על רונן בראל, שהוביל את הפירמה בשנים האחרונות בצורה מעוררת התפעלות. עבדתי מולו גם ברשות ניירות ערך, גם כאשר הייתי בצד העסקי, גם היום כאשר אני בתפקיד הנוכחי, תמיד התנהל בצורה באמת מרשימה, מקצועית, אחראית. אני חושב שאתם זכיתם במנהיג כזה, אז אני באמת מאחל רונן הרבה מאוד הצלחה בהמשך. היה כבוד ותענוג לעבוד איתך, ודורון שרבני שאני מכיר אותו כמובן גם כן, אני בטוח שהוא ימשיך ויוביל את הפירמה בצורה יפה מאוד, בצורה אחראית ומקצועית, ואני מאחל לו הרבה מאוד הצלחה. מה שאתם עושים בתחומי הביטוח, כמובן אנחנו לומדים, אנחנו מסתכלים ואנחנו חושבים שרואי החשבון שנמצאים בתחום הביטוח הם אחראים, הם מקצועיים, ואני רוצה שתמשיכו ותובילו לכך שיהיו דוחות כספיים משמעותיים למשתמשים, למשקיעים, לכל המשתמשים האחרים. זה חשוב מאוד, אנחנו בעולם הביטוח, אבל עולם הביטוח קשור בטבורו לשוק ההון, אז אנחנו הראשונים שצריכים להבין את הדברים האלה, והיציבות של חברות הביטוח זה דבר סופר משמעותי בתוך כל המערכת הפיננסית. אנחנו רואים את הענף הזה צומח בצורה מאוד משמעותית, והופך להיות אחד הענפים המשמעותיים ביותר במשק הישראלי, עם השפעה אדירה, ולכן מכאן החשיבות הגדולה של העבודה שלכם. אני מכיר היטב גם את משה שחף, את אל חי ציון, כל הצוות, חבר'ה על הכיפק, אני מאוד מעריך את העבודה המקצועית שלכם, תמשיכו ככה ונפעל באחריות כדי לקדם את הענף, IFRS 17 ועוד אתגרים רבים בהמשך. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. משה, תודה רבה. בשם רונן ודורון, אני מודה לך כמובן בשם משה שחף. תודה רבה על הזמן שלך שהעלית ביום לא פשוט, ותודה רבה לכם. אנחנו נסיים, אך לפני שנסיים אני רוצה מספר מילים לסוף. קודם כל אני משוכנע שמה שראיתם מול עיניכם באמת יעניין אתכם. אנחנו, בשעות הקרובות אנחנו נפיץ את הכלי לשוק, יש כאן מנת שתוכלו כמובן ליהנות ממנו, לנתח את עצמכם וגם למתחרות. בתום כל רבעון, אנחנו לאחר פרסום הדוחות הכספיים של החברות, מספר ימים לאחר מכן אנחנו נעדכן את הכלי, כלומר הכלי הזה יחל להכיל את הנתונים של הדוחות הכספיים גם ברמה הרבעונית, וכמובן ברגע שנסיים אנחנו נוציא את זה לשוק. כמובן, עם הזמן, בפרסום הקרוב גם של יחס כושר הפירעון הכלכלי, אנחנו גם נעדכן את הכלי עם התוצאות שיבואו בתקופה הקרובה, בחודש הקרוב.
אנחנו מאוד מאוד מודים לכם שהייתם איתנו, הגיעו לנו פשוט, ותודה רבה לכל מי שהשתתף. להתראות.